לפעמים געגועים לנחל. ראיתי פעם חוף שנחל עזבו, עם לב שבור של חול ואבן, והאדם ולפעמים גם כן יכול להישאר נטוש ובלי כוחות, ממש כמו חול. גם הצדפים כמו החופים, כמו הרוח, גם הצדפים הם לפעמים גם... נחלים בעצם הוקמה בינואר 2015, לפני כ8 חודשים, מתוך רצון והבנה שיש הרבה מה לעשות בתחום התיירות בחדרה. לחדרה יש משאבי טבע, התיירות בחדרה. לחדרה יש משאבי טבע עצומים, מחוף ים מדהים עם שמורת טבע מדהימה בתוכו, פארקים, יערות. אנחנו עושים סיור עיתונאים כחלק מהחשיפה והרצון שלנו בעצם. אני אסכם, זה למקסם ולמנף את היתרונות התיירותיים שיש לחדרה. חדרה היא משופעת מכל הכיוון, עם מדע, טבע, סביבה, נוף, היסטוריה. תראו לי עוד עיר כזאת, למעט הערים הגדולות, שיש לה את כל הדברים האלה, הם תפתיעו אותי. שלום לכולם, שמי יוסי פורג'מן, אני מנהל את פארק נחל חדרה כמעט 14 שנה. כשאני הגעתי הייתה פה דיונה ממש, והיום אתם רואים. אנחנו לפני שנצא לסיור קצר ומאוד מאוד יפה, אני אתן קצת הסבר על מה שקורה עם המים, על הגדה הצפונית ועל הגדה הדרומית. אז נתחיל בגדה הדרומית. קודם כל לידע כללי, כל הגינון בגדה הדרומית, המצע שלו מלמטה זה אפר פחם, שכל מה שנותר, אחד הבעיות של חברת החשמל הייתה, זה האפר הפחם. מה עושים עם כמויות אדירות של פחם שנשרף, מה עושים עם האפר שלו. והנה לכם עובדה מול העיניים, ניתן לעשות איזשהו מבנה טופוגרפי משופע, ועליו פשוט לשתול אדמה גננית, שכבה דקה של אדמה גננית, ועם האפר אנחנו רואים גינון מאוד יפה ומצליח. זה לגבי אפר הפחם. למעשה המים, נושא המים. המים שנמצאים באפיק כרגע, אלה 95% מהם הם מי ים, אלה מים שנשאבו מהים, קיררו ועיבו את הקיטור בתחנה. בדרך חזרה לים הם יוצאים אלינו ב5 מגופים ויוצאים לנו תמונת מים יפהפייה של מי ים. אחת הבעיות ההידריאולוגיות זה שהמים האלה הם מאוד חמים מהר. עכשיו הם למעלה מ88 מעלות. וזאת למה? בגלל ששואבים את מי הים היום, הטמפרטורה בים היא 28 עד 30 מעלות. כשעושים את התהליך של קירור הטורבינה הם מתחממים עוד יותר, ואז הם מגיעים לרמה של 38 מעלות. בקיץ זה אוי אוי אוי, בחורף זה תענוג חלומי. אפשר להתרחץ? לא, אסור להתרחץ במי נחל באופן כללי בכל הנחלים בארץ, בגלל הדינמיקה של המים הזורמים מהמעלה. אנחנו אף פעם לא יודעים מי מטפטף לנו מה במעלה הנחל, ואנחנו יכולים אחרי זה מגיע אלינו. אנחנו פה תחנה האחרונה לקראת השפך. אין סיכוי שתהיה פה רחצה. שייט בהחלט רלוונטי. שהייה במים לא ניתן בגלל צופת הבוצה, שזה מאוד מסוכן לשהות במים שבשנת 74, עם ההחלטה להקמת תחנת הכוח, מצאו לנכון בממשלה לפצות את הציבור באזור, בחדרה ובסביבה, ולתת איזשהו פארק לצד המפלצת התעשייתית הזו. וזה היה הרעיון. עכשיו, כל הפארק הזה למעשה הוא נושא אקולוגי. אנחנו רואים פה דיאלוג מדהים בין פארק לבין מקום שבסך הכל מזהם את הכל. אם אנחנו מדברים על אוויר, מים אבל לא נדבר על זה, נראה כמה אפשר באמת לנסות ולהראות. מעבר לזה אנחנו רוצים לעשות טיפול במים בצורה ביולוגית, כלומר להקים גופי מים, להביא לפה סתם דוגמה כיפה, שתבוא ותראה איך שאפשר לטפל במים מושבים, מים שעשו בהם שימוש, ואנחנו מטיבים אותם ואפשר לחיות אותם ללא ריח, ללא מיקרוביאלית, על ידי צמחייה ועל ידי כל מיני פטנטים של איכות סביבה. איך אנחנו יכולים באמת גם ליצור תעשייה, אבל גם להיות ערים למצב הבעייתי של רמת הזיהום והקטנתו. הכאב המתלווה, גם הכאב הזה שייך לה.